אורן אגמון, אח שלי יקר, נעים מאוד. לקחנו קצת זמן, בסוף הצלחנו, איזה כיף, ברוך הבא. אז לפני שמתחילים, יש את הפתיחה הקבועה, שסיפור קצת עצמי. אתה מתעסק היום באימון אישי, 1 על 1, נכון? תן לנו רגע את הרקע. זה מעניין כל פעם לנסות להגדיר מה אני עושה, כי זה כזה שאלה חשוב לי רגע, מעבר למה שאתה עושה, רגע מאיפה התחלת, כי אני עוקב אחריך הרבה זמן. לא יודע אם מישהו רואה גם עוקב אחריך, אבל לך, באינסטגרם לפחות, היה לך מסע. מסע שדיברנו על זה מקודם, שהתחיל לשיר ברכבת, שאמרתי, בוא'נה, מי זה הפסיכופת הזה, אבל וואלה, הוא כאילו, הוא אמיץ, אני החזקתי ממך, כי אני לא היה לי אומץ, אז בזמנו, גם היום אני עדיין מספק אם אני יכול לשיר ברכבת. עד לפתיחת סטורי באמצע היום, שאתה מבין תובנות מהחיים, שוואלה, רק אנשים שעברו דבר או שניים בעולם הזה של היזמות הבינו את זה. אני חושב שהדבר שהכי הייתי מגדיר את עצמי איתו, זה שפשוט החקר של תודעה ושל התנהגות, זה תמיד הדבר שהכי עניין אותי. חקר של אושר, נוכחות, שלווה, אהבה, כזה. כל הדברים בסוף שכולנו רוצים, אתה יודע, הרבה אנשים רודפים אחריהם בכל מיני דרכים וכזה. אותי תמיד עניין איך לשנות את ההתנהגות שלי, וגם זה גם למה זה נהיה כזה המקצוע שלי, שאיך לעזור לאנשים אחרים לשנות את ההתנהגות שלהם. תכלס, מתי זה התחיל, הייתי אומר, שכזה, הדבר הכי קשה שקרה לי זה היה, עוד בין הדברים הכי קשים, שהייתי בן 14, אז אח שלי הגדול התאבד, וזה כזה שלח אותי למסע הזה של החיפוש אחר משמעות, ואחרי אתגרים, וכזה, זה שגם צמחתי דרך הדבר הזה, אז קצת הבנתי שאפשר לצמוח מכל אתגר, אם צריך לצמוח דרך זה, ואני חושב שהדבר שאני הכי עושה היום, זה כזה חוקר את התודעה שלי, וכזה גם של אנשים אחרים, דרך העבודה שלי, ומנסה להבין גם איך להיות הכי מחוברים לעצמנו, וגם מה כל הדברים שהכי מונעים מאיתנו להיות מחוברים לעצמנו. וואלה, זה מדהים מה שאתה אומר, אני לא ידעתי שקודם כל על הקטע, לא ידעתי שמשם זה התחיל. סתם ככה כשאלה, אני לא רוצה להתעמק בזה, אבל מה הייתה השאלה שצפה לך שם, מה שבעצם גם יכול להגיד, אוקיי, כאילו, כי מעבר לזה אתה גם יוצר תוכן באינסטגרם. אתה יוצר תוכן, והתוכן שלך מגיע להרבה אנשים, והתוכן שלך הוא תוכן שבאחד השמיים מעביר מסר מסוים. כן. אז כאילו, מה הייתה השאלה שאמרת, אוקיי, אני צריך עכשיו להתחיל לחפש את המשמעות, מה היה... תראה, דבר ראשון, משהו שהבנתי בזמן האחרון, שזה כזה גם, היה שם איזשהו מנגנון הגנה שכזה, אתה יודע, אח שלי לא מצא את המשמעות בחיים שלו, אז אני חייב למצוא אני? כן, כזה... כדי לא להגיע לאותו... אני הבנתי את זה בתת מודע, אתה יודע, עבר איזה 13 שנים וואו. מאז, ואני הבנתי את זה בזמן האחרון, שזה כזה משהו שהדפוס כזה, שיש פה את אני כזה, כל השנים האלה רדפתי אחרי משמעות, ולא מזמן הבנתי שכזה, מה שהיה רעיל בזה, זה שהיה שם את החייב, כזה, אתה חייב למצוא משמעות, אחרת החיים שלך לא שווים, או אחרת אין לך ערך, או כל הדברים האלה. כאילו, התניתי את הערך שלי בזה שאני כל הזמן רודף אחרי משמעות, ואגב, גם כל הזמן מספק משמעות לאנשים אחרים כזה, ולאינסטגרם וכזה. זה נהיה מאוד הזהות שלי, כזה, ההשפעה, הרדיפה, כן, המרדף הזה אחר המשמעות. תראה, אני חושב שפשוט ברגע שהדבר הזה קרה, אז אני כזה, סוג שהתחלתי מחדש את החיים שלי, כזה אמרתי, טוב, הייתי בן 14, והייתי כזה, טוב, אני לא יודע כלום, כזה. הוא גם היה החבר הכי טוב שלי, אז כזה, ברגע שזה קרה, הייתי כזה, אין לי מושג מה הפואנטה בחיים, אין לי מושג למה שאני אחיה, אין לי מושג כלום, ופשוט התחלתי להרכיב את הכל מחדש כזה, וגם הדברים שהכי השפיעו עליי בתכלס, מי שהכי חינך אותי, שזה קצת מוזר להגיד, אבל זה היה מלא אנשים באינטרנט, בעיקר באנגלית כזה, שכתבו ספרים ועשו פודקאסטים והרצאות, ואני פשוט בגיל 14 כזה נהייתי, אפשר להגיד קצת מכור לתוכן של התפתחות אישית, כאילו קראתי אין סוף ספרים, ופשוט כזה, רק ניסיתי למצוא כזה, מה הקטע, מה המשמעות, למה אנחנו כאן, איך להיות הגרסה הכי טובה של עצמי. וזה נהיה קצת פתולוגי, עכשיו אני קצת מאזן את זה, אבל עדיין יש בי תמיד את הסקרנות מן הסתם. היית כזה פריק של הדבר הזה. ממש, אחי, הייתי מכור לזה. מי האנשים שלקחו אותך, כאילו, מי היה, נקרא לזה המנטורים בתחילת הדרך? בעיקר חבר'ה באנגלית כזה, אני חושב אקהרט טולה, כזה כוחו של הרגע, כן. זה אחד הספרים שאני הכי ממליץ עליו, קראתי אותו בגיל 16 והוא שינה את החיים. הספר, כוחו של הרגע וארץ חדשה, שני ספרים שלו, הם רק אם תתעמק בהם, זה ישנה כל תחום בחיים שלך לחלוטין. אלן ווטס הוא גם מורה רוחני שממש השפיע עליי. אושו אחד האנשים שהכי השפיעו עליי, עם כל הקונספט של מדיטציות דינמיות, אם אתה מכיר. פחות.
זה עושה מכיר, מעניין קורא עכשיו. שלה רגע, קראתי, מכיר את הנומץ, מכיר אותם, את אושר ספציפית פחות, אבל הבנתי את הכיוון שלך, אתה מביא את האנשים שהם יותר באמת, מה שנקרא, רוח. כן, כן, כן. אני חושב שמשם הכל נובע כזה מהנוכחות, כן. אני חושב שמשם הכל נובע בתכלס, כאילו כזה, המסע הפנימי שלנו זה בסוף המצע החיצוני יוצא מתוכו, כזה, בסוף ההוויה שלך ואיך שאתה חווה את החיים ביום-יום, זה בסוף יוביל גם למה אתה תעשה, ואחרי זה לעסק. ואני מרגיש שהרבה פעמים יותר מדי אנשים מתעסקים כזה בלמעלה, בקצה הקרחון, ואותי ממש מסקרן כזה השורש, כזה, למה אנחנו פועלים, איזה דפוסים גורמים לנו לסבל, שזה כזה משהו שגם אפשר לדבר עליו. כי אתה מבין שאם אתה תפתור את השורש, אז כבר הרבדים שמתחת ייפטרו איתו. בול, זה כזה, משם זה יוצא לגמרי. רוב האנשים עובדים טקטית, אני הרבה פעמים מדבר על זה, במיוחד עם חברים, שהרבה, נגיד סתם, ניקח את עולם העסקים, שאני בכלל לא אוהב את המונח, מה זה אוהב? עולם העסקים זה עולם העסקים, אבל עסקים מורכב מהאנשים, בוא. אם לא אנשים לא היה פה עסקים, זה לא איזה משהו, איזה רובוט חומרי. עסקים זה חברה היא מורכבת מהאנשים, עסקים אני עושה עם אנשים, יש אוטומציות, דברים כאלה שזה עוזר לי, בסוף עסקים זה אנשים, ואני בתור בעל עסק פותר בעיה לבאדם. והרבה מתעסקים, אתה יודע, בכל הטקטיקות, יש הרבה מילים גבוהות בעסקים. שיווק, יש לך דיוק העלייה, אוטומציות, מרקטינג, הרבה מונחים שבשורש שלהם כאילו הם מאוד פשוטים. ואני תמיד אומר, הם נגזרת של האדם. איך שאתה מתבטא, ואיך שאתה משווק, ואיך שאתה מוכר, זה כל נגזרת של מי שאתה, אז במקום ללכת דרך ולנסות לשים פלסטר על איזה בעיה, הייתי היסטוריה לא מזמן, שכמו שהאדם, במיוחד בעסקים קטנים, ככה הוא בעסק. אם אתה עכשיו חסר ביטחון, זה יבוא לידי ביטוי בעסק, ואם אתה עכשיו מבולגן, זה יבוא לידי ביטוי בעסק, לכן אתה חייב לעבוד על עצמך, וזה ייפטר מאליו. אז על אחת כמה וכמה, שאתה מדבר על אושר, שזה אחת מהנקודות שאני נגיד חוויתי בשנים האחרונות, אחרי שמה שנקרא, אתה מגיע לאיזו נקודה שהגעת אליה, ואז אתה אומר, אוקיי, פאק איט, מה קורה עכשיו? אוקיי, אז אמרתי, נגיע ל6 ספרות בחודש. 6 ספרות בחודש, 6 ספרות, 200,000, 300,000, ואז מה? אני רגיל, אכלתי המבורגר עם חברה שלי, שילמתי 600 שקל מסעדה, הרגשתי באורון, אני לא אשכח את זה. וואו, חודש אחד, וואו, ואז כאילו למחרת, מה עכשיו? לא רק מה עכשיו, וגם אתה יותר ברקנות, כי אם הגעתי לנקודה, ואני לא איפה שרציתי להיות ברמת הרגש, אז מה קורה איתי עכשיו? בול, ונגעת באחת האשליות הכי גדולות, אני מרגיש, האשליה הזאת של חלומות, ואפילו אני אגיד האשליה של חופש כלכלי, אתה יודע, זה גם מונח שזורקים אותו כל כך הרבה, כזה להגיע לחופש כלכלי, אתה יודע, אתה מגיע לאיזשהו סכום של כסף, כי אתה חושב שאם תגיע לסכום הזה, זה ישנה משהו בתחושה הפנימית שלך. וכזה אנחנו יודעים שזה לא נכון, אתה יודע, ג'ים קרי אמר את זה, וויל סמית לא מזמן אמר את זה, הם הגיעו לטופ של הטופ, מכל בחינה הכספית ושל פרסום והכל, והם היו כזה, חבר'ה, אין פה כלום, כזה, אין פה שום דבר. ואני חושב שזה אחת הבעיות הכי גדולות שיש לנו, זה שאנחנו לא שואלים את עצמנו מספיק מאיפה אנחנו מגיעים, ולמה אנחנו נגיד בתוך העסק, והרבה אנשים שם בשביל התוצאה, ובשביל באמת הפנטזיה הזאת של ה-100K, או הפנטזיה הזאת של העוקבים, או כל מיני פנטזיות כאלה, שאתה חושב שאם אתה תשיג משהו בחוץ, זה ישנה משהו בפנים, אתה ראית הסרטון של לבנת לא מזמן, שהיא הייתה כזה... כן, שלבנת כזה אמרה שכזה, עכשיו אני מיליונרית, ואני מרגישה את הרקנות הכי גדולה. אז הקטע כל כך עצוב בזה, שאתה יכול כזה לחשוב את הדברים האלה, של אני צריך מלא כסף, או מלא, לא יודע, שהעסק שלי יצליח, ואז אני אהיה מאושר, ואולי אתה תגיע לזה, הנה, כמו שאתה הגעת לזה, 100K, או כמו שלבנת תגיע לזה מיליון, או כמו שוויל סמית מגיע לזה, שהוא כזה... מיליון, ואז אתה מבין שזה שטויות, אבל לי כל כך עצוב שיש מלא אנשים שלא יגיעו לזה, כי כזה, לא כולם יגיעו ל-100K בחודש, כי אתה יכול לראות את הנתונים, זה לא כולם מספיק מוכשרים כדי להיות כמו לבנת ולהיות מיליונרים בגיל 24, ואז אתה לא יכול להבין את זה שאתה רודף אחרי השלעה, אתה כאילו יכול 10 שנים לרדוף אחרי השלעה הזאת, שאלה לא יודע מה אתה רודף, אחרי כל דבר חיצוני, זה יכול להיות בנות, זה יכול להיות סיפוקים ידיים של הטלפון, זה יכול להיות כזה באמת חלומות של כזה כסף, ואתה יכול פשוט להיות עיוור לזה שאתה רודף אחרי כלום, וגם אם היית משיג את זה, שום דבר לא היה משתנה. זה קטע יפה מה שאתה אומר, כי אתה חייב לעבור דרך זה. אז אני זוכר שהייתי לפני 3 שנים, בהתחלה גם הייתי יוצר הייתי, מה שנקרא, שואב תוכן של התפתחות, הייתי חי את התוכן, כן. הכל מוקף, האינסטגרם שלי, והייתי שומע את איתן עזרי הרבה. איתן הוא אחד מהאנשים שאני הכי מעריך, ואני מת על איתן, שם גם התחלנו ללמוד טניה, ואני לא אתגלגל רגע סיפור שלי עם איתן, והוא דיבר על זה אז בזמנו, שהוא אומר שהוא הגיע נקודה מסוימת, ואז הוא הבין שכל מה שהוא חיפש לא נמצא שם. אבל הוא גם אמר, אתה חייב לעבור דרך זה כדי להבין את זה. יש דברים שאתה חייב לעבור דרכם, כמו שאמרת,
כדי להבין אותם, והרבה אנשים באמת לא הגיעו, כנראה שלא הגיעו לשם, אז הם לא הבינו את המרדף האינסופי הזה. אבל אתה יודע, אני רוצה לתת איזה ציטוט שנייה ואיזשהו פיסה על זה לכל מי שיש לו איזשהו חלום שכזה, מי ששומע את זה יכול לשאול את עצמו באופן כנה, האם יש איזשהו חלום או איזשהו משהו חיצוני שהוא חושב שאם הוא יגיע אליו, אז הוא יהיה יותר מאושר. אני חושב שעמוק בפנים, המון מאיתנו יש לנו איזשהם דפוסים של תת מודע עם הפנטזיה הזאת, שכזה, גם אם אנחנו לא מודים בזה, עמוק בפנים אנחנו כן חושבים שכזה, אבל רגע, שיהיה לי זוגיות טובה. נגיד, זה משהו שאני נופל אליו עכשיו, אני כזה רוצה זוגיות יחסית הרבה זמן, אבל אתה צריך להכיר בעובדה שזה לא יציל אותך. כזה, גם אחרי שיהיה לך זוגיות, אתה תתרגל לזה, בדיוק כמו שגם אחרי שהיה לך את העסק של ה100K, אתה מתרגל לזה. אז אני רוצה לתת איזה פיסה על זה לכל מי שעדיין יש לו איזשהו חלום כזה, שהוא חושב שהוא יציל אותו, שאני חושב שזה רובנו, וזה ציטוט של הורמוזיה, אגב, שאני מאוד אוהב אותו, שהוא אומר, כבר השגת משהו שחשבת שיעשה אותך מאושר. כולנו. גם אם יש לך חלום להגיע ל$1,000,000, עזוב את החלום הזה, תסתכל על העבר. כבר השגת משהו שמתישהו חשבת שיעשה אותך מאושר. והוא לא עושה אותך מאושר. נכון? כי כזה התרגלת עליו אחרי רבע שעה כנראה, או אחרי יומיים. איך אתה מסביר את זה באמת? אתה יודע, זה קטע, כי אני אמרתי לך, זה גם התחלת הפרק, שאני לא מזמין לפה הרבה אנשים לפודקאסט, ויכול להיות שגם השומעים, רוב השומעים שיהיו פה שכנסו ויגידו, בוא'נה, שני רוחניקים, מה הם רוצים מהחיים שלי? אז עזבו אותי. אבל אנחנו, בסוף, אני יודע שזה מה שאנחנו מדובר פה, הוא אמת. הוא אמת. קשה להסתכל על האמת, אגב. שקשה להסתכל על האמת, אבל אנחנו יודעים שזה אמת. אבל איך אתה מסביר את זה ברמה, באמת, כאילו, מה התבנית שבאמת מבחינתך אומרת, למה זה לא גורם לבן אדם להיות מאושר? אז תראה... מה הלוגיקה פה, שתגרום לאדם להבין שזה לא יהפוך אותו למאושר? אוקיי, אז רגע, אתה שואל שני שאלות שונות. אתה שואל איך לגרום לאדם להבין שזה לא יהפוך אותו למאושר? אז אני חושב שאולי, השאלה שאני חשבתי שאתה שואל, שאולי מעניין לענות עליה, זה כזה, למה בכלל אנחנו חושבים שזה יעשה אותנו מאושרים? זאת אומרת, למה בכלל קיימת הפנטזיה של אם אני אשיג 100K בחודש, אני אהיה מאושר? או אם אני אשיג, לא יודע, אגב, לי היה, כשהייתי בן 17, היה לי חלום להיות כאילו כזה מפורסם באינסטגרם, שיהיה לי 10,000 עוקבים. אחי, אני הייתי בטוח שאם יהיה לי 10,000 עוקבים באינסטגרם, החיים שלי יהיו מדהימים. אני הייתי משוכנע בזה בגיל 17. ואחרי שכזה, לא יודע, היה לי גם את הערוץ עם why not, שהתחלתי עם בנות, לא יודע אם אתה מכיר את הדבר הזה, אבל... כן? היה שם ערוץ כזה ויראלי מאוד. איך הלך עם הבנות? זה היה צחוקים, זה היה כאילו, זה היה לא באמת זה, אבל היה תקופה שזיהו אותי מלא אנשים ברחוב. מלא. כשהיינו חזקים בזה, אז כזה... אם הייתי הולך בתל אביב, היום זיהו אותי כל 2 דקות כזה. כזה, אתה רואה מהטיקטוק שמתחילים בנות. אוקיי, ומה היה לך שמה? מעניין. אז זהו, אז מה שהיה שם זה שהבנתי שכזה, אתה יודע, הרגשתי קצת מה זה פרסום, והבנתי כמה זה שטויות, כאילו כמה אין בזה שום דבר. אבל נשאלת בכלל השאלה, אתה יודע, למה המוח שלנו עובד ככה? למה בכלל יש לנו את הפנטזיה שאם אני אגיע ל100K או מיליון או מפורסם כמו וויל סמית, אז למה אני בכלל חושב שזה יעשה אותי מאושר? ואני חושב שהמנגנון הכי בסיסי שלנו, שאגב, אתה רואה שזה אחד הדברים שהכי הורסים את העולם כרגע, אבל זה פשוט המנגנון האנושי, כי גוף האדם לא בנוי לעולם הזה שאנחנו נמצאים בו, אנחנו רגילים, אתה יודע, לחיות כזה בשבטים, ושאין לנו מספיק אוכל, ופתאום יש אין סוף מהכל. המנגנון הבסיסי שלנו, שאתה יכול לראות אצל כולם וגם אצל עצמך, זה פשוט לרצות עוד. אנחנו פשוט רוצים עוד, ואנחנו מתרגלים לכל מה שיש לנו. אנחנו תמיד נתרגל לבייסליין שיש לנו. זה גם, אתה יודע, אומרים שכזה, במחקרים הראו שגם אם אתה נהיה נכה, חס וחלילה, טפו, אחרי חצי שנה, המד אושר שלך יהיה אותו דבר, כי אתה פשוט כזה תתרגל. אנחנו מתרגלים להכל. אז בדיוק באותה מידה, גם אם יהיה לך חברה, וואו, מגניב, פתאום מישהי כזה לישון איתה בלילה, איזה כיף. אבל אתה מתרגל, גם אם יהיה לך 100K, כל דבר. אבל עדיין, אנחנו תמיד רוצים עוד, כי זה מנגנון בסיסי כזה שאנחנו מחוותים לפיו, של תמיד לרצות עוד ותמיד לא להסתפק במה שיש לנו. וזה אחד האינסטינקטים, אני אקרא לזה, שאם אנחנו לא שמים לב אליהם, הם יכולים לנהל את החיים שלנו. כאילו, אתה יכול להיות ברילס, אחי, ולרצות עוד במשך 10 שעות, או בסוני, או בפורנו, או בעוגיות. זה כל כך הרבה מלכודות כאלה, שרק לוקחים את הדפוס הזה של לרצות עוד, וכזה מנצלים אותו, ושואבים את כל האנרגיית חיים שלנו איתו. אז זה דפוס מאוד בעייתי. כן, אני מבין מה אתה אומר לגמרי. אני גם מבין מה אתה אומר, אתה יודע, היה פה בפרק השני, לדעתי, אתה מכיר את דוקטור אלעד בן אלול? אני חושב ששמעתי את השם. הוא מרצה לחסידות, אנתרופולוג, עבר דבר או שניים, אני גם חלק מהתהליך שלי, אתה נמשכת כל אחד בעולמות שלו, אתה דיברתי פה הרבה על
על כוחו של הרגע הזה וכדומה, אני יותר באתי מעולמות החסידות והקבלה, שם מצאתי את מה שנקרא, את התשובות שלי. מדהים. והוא מדבר על העניין של חיות מול קיימות. Mm, שהוא מדבר על העניין של הקיימות, היא בעצם הרצון שלי לעצמי. וכמו שאמרת, הוא אומר, ככל שאני רוצה לעצמי, זה אף פעם לא נגמר, אני אף פעם לא מאושר, כי אני רוצה עוד ועוד ועוד, כי הפוקוס על מי? עליי. לעומת החיות, כשאני מתפקס, לצורך העניין השפעה, או על אנשים אחרים, נגיד מחקרים הראו שאנשים באפריקה הרבה יותר מאושרים. למרות שברמת הקיימות אין להם את האמצעים שלנו היום. הם לא שומעים פודקאסט מדברים, ואין להם עכשיו טסלות בחוץ וכל המסביב, אבל יש להם הרבה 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 אושר. למה? כי הפוקוס שלהם הוא על השבט, הוא על השני, זאת אומרת, יש מה שנקרא את המונח של חיות, שזו נקודה יפה שהוא נתן, פה וזה גם מתחבר למה שאתה אומר. אותי מעניין לדעת מה קרה לך שם בתוך התהליך, כאילו איך נפלו לך התובנות האלה, ואיך אני יכול לקחת אותם באמת, מה שנקרא, לצופים ששומעים פה, לגשר מלכתחילה. כי בסוף אני מאמין שאנחנו חיים בעולם שהוא חומרי. נכון, ניקח את זה, נהפוך את זה, נגלגל את זה, אתה בעולם חומרי. נכון. אז הסוד פה הוא בלנס. הוא איזון. אז איך אתה, אצלך חווית את זה בתוך המסע שלך, נגיד באינסטגרם, או כמו שאמרת בפרסום? כן. אני חוויתי את זה גם שאני הגעתי לאיזה מקום בעסק, שאתה יודע, יש עוד איזה פנטזיה שגם קצת גיליתי שהיא פנטזיה, ואני חושב שהרבה אנשים עדיין מפנטזים על זה, זה שאם אני אעשה את מה שאני אוהב, אז יקרה. אז היה לי כמה פנטזיות שהתנפצו, של כזה, אני הייתי הבחור באינסטגרם של הפרודקטיביות מאוד, יכול להיות שכזה הרבה חבר'ה שכזה עוקבים אחריי ורואים את זה, היו מזהים אותי בתור כזה הבחור של הפרודקטיביות, כזה הייתי כזה מאוד חזק על ניהול זמן ודברים כאלה. והיה לי איזה חודשיים שגם כזה אינסטגרם ממש צמח, וגם העסק של האימון מנטלי היה פגז, והייתי לפני זה צלם, וכזה, אני הייתי כזה, טוב, מה הבעיה עכשיו? שאני מצלם וזה לא הייעוד שלי, ואני צריך להיות מאמן מנטלי. מה הייעוד שלי? זה גם... כן, אז שעברתי לאימון מנטלי לגמרי, והיה לי כמה חודשים ממש טובים כלכלית עם זה, וגם הייתי כזה פרודקטיבי בטירוף, עשיתי את כל ההרגלים, וכאילו הכל היה טוב, היה טוב כבר באינסטגרם, והרגשתי ריקנות עצומה. והבנתי שכל הדברים האלה בסוף מגדירים אותי פשוט. הבנתי שאם אני משחרר רגע את העסק, ואם אני משחרר את העוקבים, ואם אני משחרר את ההשפעה שיש לי באינסטגרם, וטס לחול לכמה חודשים, שאגב זה מה שעשיתי בסוף, עשיתי את זה בגלל שהבנתי את זה, שהבנתי שאם אני עושה את זה, אני לא מרגיש ראוי לחיות, כי אני לא מרגיש בעל ערך. אני מרגיש שכל הערך שלי נשאב מכל הדברים החיצוניים האלה, מכל התפקידים שיש לי. ואז זה מקום שאתה אוהב את עצמך על תנאים. אתה אוהב את עצמך אם אתה משפיע, אתה אוהב את עצמך אם יש לך עוקבים, אתה אוהב את עצמך אם אתה פרודקטיבי, אתה אוהב את עצמך, לא יודע, אם אתה עשיר, נגיד, זה משהו שכזה, נבנת, נגיד, דיברה עליו, שכזה, אתה אוהב את עצמך רק אם אתה. וזה לא אהבה אמיתית, אתה יודע, אם אתה כזה מנסה לחשוב על האהבה שיש לאמא לילד שלה, אז אהבה אמיתית זה אהבה ללא תנאים. זה כזה, אני אוהבת אותך בלי קשר למי שאתה ובלי קשר למה שאתה עושה, אני פשוט אוהבת אותך, כי זה אתה. אבל המון פעמים כלפי עצמנו אנחנו לא ככה. אז אני לא אומר לברוח מהחומר, וזה מאוד קל לברוח מהחומר. אני הייתי גם בטיול שלי כזה בתאילנד באיזה מנזר, ואתה רואה שהנזירים האלה פשוט אין להם שם שום חומר, הם רק בטבע יפה, זה מאוד קל להיות בשלווה שאתה בטבע יפה, נכון. אבל אתה נסה להיות בשלווה שיש לך עסק, שזה המבחן האמיתי. זה המבחן האמיתי, בול, אז אני מאוד בעד לשחק את המשחק, פשוט הייתי מעודד את החבר'ה פה ואת כולם, וגם את עצמי, לשאול כמה שיותר שאלות, ולצאת מנקודת הנחה שיש המון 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 דפוסים לא מודעים שמתוכם אתה פועל, שגורמים לך להרבה סבל. וככל שאתה יותר נהיה מודע לדברים האלה, כמו שאנחנו דיברנו קצת לפני הפרק, על המלכודות האלה, וגם דיברנו בפרק על המלכודת הזאת של אפילו כזה חופש כלכלי, או חברה, או כל הדברים האלה שאתה חושב שהם הצילו אותך, ככל שאתה מודע לזה שאתה כזה, וואי, אני באמת, כזה, אני באמת כל החיים שלי סביב חופש כלכלי. וכזה, זה הדבר שאני הכי רוצה בעולם, ואם לא, אם הייתי יודע שאני לא אשיג את זה, אז לא הייתי עושה כלום. ואתה יודע, יכול להיות שאתה לא תשיג את זה. יכול להיות שזה פשוט לא יקרה. יכול להיות שאתה לא... גם מה זה אומר חופש כלכלי? תמיד זה גם מה שאפשר להיכנס, אבל אני שם את זה בצד. להבין מאיפה אתה פועל, זה העיקר, ולהבין האם אתה תלוי בתוצאות. שזה, אגב, הרבה ממה שהיית מדבר עליו. להבין, נגיד, שאלה מאוד מעניינת לגבי המטרות והחלומות החומריים שלנו, זה להבין, בוא נגיד שהיית יודע שאתה לא תשיג את זה. אני לא אומר יודע אולי ישיג, אולי לא. אם היית יודע בוודאות
שאתה לא תשיג את התוצאה הזאת של ה-100K בחודש. האם עדיין היית במסע הזה? ואם התשובה היא לא, אז זה אומר שאתה במסע רק בשביל התוצאה. ואם התשובה היא כן, זה אומר שאתה במסע בשביל המסע. אתה במסע כדי ללמוד את השיעורים שיש למסע הזה ללמד אותך. כי אתה אומר, לא אכפת לי מה-100K, אכפת לי מלהיות הבן אדם, מלהיות האופק שיכול להחזיק 100K. ואז גם אם אתה תגיע וגם אם לא, זה לא משנה, כי כל מה שאתה זה מה שאתה חווה באותו רגע, וזה מי שאתה נהיה כל רגע, אז אתה פשוט לומד את השיעורים דרך המסע הזה. ואז המסע זה העיקר, ואז אתה גם לא יכול להפסיד, כי... אין לך מה. כי כל הפואנטה זה זה המסע. המסע, אתה מורכז ב... טוב, שמע, אתה רואה פה חומר עמוק, אני חייב כן. לציין שאתה רואה פה חומר עמוק, ואני מקווה, אני מכיר את החומר, אבל אני אומר, וואלה, הבענם בא עם הארץ קור חומר, והוא משחרר פה יריות, כי זה חומר עמוק, אתה הגעת לרמת קליפ, בקבלה, וחסות קוראים לזה קליפות, אתה יודע, אני חושב שגם בתורת המזרח, ואולי הרב שלי חסה קצת, אני אומר את זה, אבל גם בתורת המזרח, וגם בתורת היהדות, יש הרבה דברים דומים. כמו שאתה יכול לקרוא למשהו מלכודות, אתה יכול גם לקרודות, ואצלי זה יהיה לזה שיעור אחר. אבל אתה הגעת לקליפה מאוד גבוהה בתהליך שלך. הגעת לאיזה רובד כאילו מאוד מאוד עמוק שקילפת, כי אתה כל פעם מחפש את הנקודה שבאמת היותר מאוזנת והיא פחות תלויה, אז אתה חייב לרדת עוד, ועוד, ועוד, ועוד. כזה אמרת לך, אוקיי, זה לא כסף, אז זה עשייה, וזה לא עשייה, אז זה זה. ואתה מבין שבסוף כל דבר שהוא תלוי במשהו, זה מה שאני אוהב להגיד על ביטחון כלכלי. איך ביטחון שתלוי בכסף, יכול להיות בטוח. הכסף, אתה מבין? איך? כי הכסף הוא לא תלוי בי. אז מה זה? זה אשליית הביטחון, אבל אנשים בסוף, אתה יודע, רוצים אחרי זה. אנשים גם נוח. נכון. נוח, כי אנשים בסוף נוח, אנשים יכולים לשמוע את הפודקאסט, להגיד, אוקיי, אז מה המשמעות? אז מה אני עושה פה? אז זו שאלה מעולה לחשוב עליה, וזו שאלה שאתה יכול לשאול את עצמך, אם מישהו עושה מדיטציה, אני אעודד אותו פשוט לשאול, מי אני? ולא לרצות למצוא תשובה. שכזה, המרדף הזה אחרי ביטחון כלכלי, אם אנחנו גם לוקחים את זה לעומק, למה אנחנו רודפים אחרי ביטחון כלכלי, זה עוד דפוס אנושי מאוד בסיסי, זה המרדף אחר ודאות. אנחנו מפחדים מחוסר ודאות. שאין ודאות. כן, אחי, אין ודאות. עשיתי קעקוע פה בתאילנד, לא יודע, רואים אותו, מה אם אין מחר? מה אם אין מחר? וכזה רק כדי להזכיר לעצמי שכזה, כן, כנראה שיהיה מחר, אבל... אבל תהיה בפרופורציות, אחי, זה לא בטוח בכלל. אבל אולי אין. זה לא בטוח בכלל. ודיברת גם על הקטע של אתה יודע, יש שאלה, דיברנו על ייעוד, שמע, הייתי צריך להביא דף ועט, והתחיל לרשום פה, ואז להגיד בכל דבר כזה, אתה יודע, נקודתית. אבל דיברת גם על הפן של ייעוד, יש שאלה יפה, אני נגיד שאלתי את עצמי אז בזמנו, שייעוד, המילה ייעוד קצת נהייתה מסטיק, זה נהיה כזה כמו היום, כמו חופש כלכלי, אז גם מילה ייעוד כזה נהייתה כזה, לעשו אותה, זה גם כזה, מה הייעוד שלי, ואני גם חיפשתי מה הייעוד שלי, ואז אמרתי, אוקיי, פאק, מה זה מה הייעוד שלי? אין לי מושג, הייעוד שלי הוא כנראה להיות פה כרגע. זה הייעוד שלנו. זה הייעוד שלי, זה גם אומרת דוקטור רחל הררי, זה הייעוד שלך, גם בספר הזוהר, אומרים, הייעוד שלך להיות איפה שאתה כרגע להיות נוכח. אני רוצה להוסיף לזה רגע נקודה, אחי, ותמשיך את זה שלך, פשוט שמעתי איזה ציטוט מרב שממש אהבתי אותו על הייעוד, וכזה רב שנפטר, שאלו את התלמיד הכי ותיק שלו, מה היה הכי חשוב לרב שלך, והוא אמר, מה שהוא עשה באותו רגע. שזה האמת. כך חזק. מתקשר למה שאתה אומר. זה האמת, וזה העבודה שאתה עובד עם עצמך. וגם השאלה של מה הייעוד, אני אשאלתי את השאלה, מה יהיה אם מחר הבוקר, אני אעשה את מה שאני עושה, אבל אף אחד לא היה מושג, אני אגיד עכשיו, יש לי איזה חלום בראש, לבנות איזה אימפריה של מכון כזה, מקום גדול של עולם שיפתח אנשים. ילמד אותם, כמו שמדברים פה, ללמד אנשים, כי אני מאמין באמונה שאם אנשים ילמדו את זה, העולם ישתפר. העולם עצמו ישתפר. כשאנשים ישתפרו, העולם ישתפר, ככה אני מאמין, ויש לי איזה חלום כזה. ואז אמרתי לי, אוקיי, אבל אם אף אחד לא יודע שזה אתה, אם עכשיו אתה מת, ואף אחד לא יודע שזה נבנה, אבל זה לא אתה, אתה עדיין עושה את זה? וואו. ושם זה דקות. והתשובה הייתה כן. כן, ואם כן, אז שם אני מאמין שיש פה משהו שהוא גדול ממני. כי אם אני אעשה משהו בידיעה, שלא יודעים שזה אני, בשום צורה, ואני ארצה שזה יקרה, זאת אומרת, יש פה משהו גדול ממני. אז ככה אני רואה את זה סתם ככה, למי שצופה בפרק, או מחפש רגע שנייה להבין, האם הוא פועל מתוך מקום של אגו, כסף, בטל את עצמך. ואז אתה מקבל שם איזה פידבק יפה. זה חזק ממש. נכון, זה הרבה פעמים האגו נכנס לשם של כזה, של התחושת חשיבות עצמית הזאת. נכון, שאני רוצה, ואני. זה שאלות עמוקות, ואתה יודע, אני יכול לשבת ולחשוב, אבל אני כן רוצה רגע שנחשוב ביחד, איך אתה היום רואה בתוך עולם היזמות את השילוב הזה, של בין רגע, מה מבחינתך הכלי הנכון להתנהג ביום בעולם היזמות, בתוך העסק,
אתה גם הרי מתעסק, זה המקצוע שלך, אימון מנטלי. כן. אז איך לדעתך יזם צריך להיות בצורה שהוא גם מאוזן, זאת אומרת, הוא גם עדיין רודף אחרי תוצאות, אבל גם המניע שלו מניע חיובי, והוא עדיין בתוך האי-ודאות חי נכון, מרוויח נכון, מה שנקרא מייצר עצמו באמת עסק נכון. אני אגיד משהו שנוי במחלוקת רגע. שאולי כזה חלק מהאנשים יפחדו מזה, וזה למה זה שנוי במחלוקת. אם אתה תפעל מתוך מניע נכון, ואני אגיד מניע נכון כמניע של אהבה ושלווה, ולא מתוך פחד, המון אנשים פועלים מתוך פחד. אז הם פשוט עושים את העסק שלהם, כי עמוק בפנים הם חושבים סתם, רק ככה ההורים שלהם יאשרו אותם. כזה נגיד, יש את הסיפור הקלאסי הזה, על, אתה יודע, הבחור שכזה לא הולך לתואר, ואז כזה ההורים שלו כזה, אתה לא יצא ממך כלום, וזה. והוא הולך לו, אגב, אורמוזי כזה, הולך להוכיח להם שהוא טועה. והוא אומר, אני בכל הכוח שלי אוכיח להם שאני טועה, מי הם שהם לא יאמינו בי. וזה נטו מפחד, אתה פועל ככה. עכשיו, תדמיין מישהו שפועל, שאריה רודף אחריו, אוקיי? והוא רץ מהר מאוד, ותדמיין מישהו שפשוט כזה אוהב ללכת בשביל, אוקיי? אז כנראה שהוא לא ירוץ מהר באותה מידה כמו האריה שלו, ויכול להיות שהוא עדיין מתקדם, שניהם מתקדמים לפסגה, יכול להיות שהוא כזה אוהב ללכת בשביל, והוא מעריך את השביל והוא נהנה מהרגע, והוא רוצה להגיע לפסגה, אבל הוא לא רוצה להגיע לפסגה בשביל הפסגה. הוא רוצה להגיע לפסגה כי זה הטיול, נכון? זה המשחק. עכשיו, מי שאריה רודף אחריו, הוא יטוס, אחי, הוא ישתגר, אתה מבין? עכשיו, לא משנה שזה אריה מדומה, וכל כזה זה פחדים, זה הכל שטויות, כי לא באמת רודפים אחרינו אריות, אבל אנחנו, הרבה פעמים בעולם היזמות, אנחנו יוצרים איזה שהם אריות כאלה, ואנחנו מפחידים את עצמנו. כדי לרוץ. בול, נגיד כזה, אם אני לא, סתם, אוקיי, אחד מאוד קלאסי זה גיל. אם עד גיל 30 אני לא אהיה ככה וככה, אז אני 0. נכון? אני בטוח שהרבה אנשים יכולים להזדהות עם זה. אני לפני שבועיים ישבתי עם המאמן שלי, דיברת על הגיל, אז אני חייב לזה פה את המקום הזה. לפני שבועיים ישבתי עם המאמן שלי, אמרת, שומע, אני עד גיל 30 צריך X. בול. גיל, אחי, זה אחת השאלות הכי... והוא אומר לי, אופק, אל תשים גיל, תעשה את זה, פשוט כאילו... אתה מבין, יש לנו ציפייה חברתית, למה? בגלל ההשוואתיות שלנו, שזה עוד מנגנון עמוק שלנו, לא ניכנס לספירלה הזאת, אבל ההשוואתיות שלנו משווה אותנו לכזה, וכל האינסטגרם כזה, הנה, תראה את המיליונר בן 24, תראה את לבנה, תראה את כל אלה שכזה רק מנפנפים בשטרות שלהם, וזה כל מה שאתה רואה, זה למה האינסטגרם זה משהו מאוד מסוכן, אבל זה כל מה שאתה רואה, רק את הטופ 0.1%, ואז אתה תמיד משווה את עצמך אליהם, ואז אתה יוצר איזושהי תמונה של אם אני לא כמוהם, אני 0. אז אנחנו יוצרים את כל העריות האלה, ואת כל הפחדים האלה שמניעים אותנו בטירוף. אם אנחנו נהיה מספיק אמיצים כדי לשחרר את זה, אוקיי? שזה מאוד אמיץ. אני אגיד לך למה זה אמיץ, כי תדמיין מישהו שכל החיים שלו רץ במעלה ההר, שיש אריה מאחוריו, מה אם הוא מסוגל להגיד שהאריה הזה לא קיים? מה יקרה אם הוא יהיה מסוגל להגיד שהאריה לא קיים? למה שאני אתקדם להר? למה שאני אעלה יותר? למה שאני אעלה? אתה מבין? זה תהליך מאוד כואב של לשחרר את הפחדים האלה, כדי למצוא מקום יותר עמוק לפעול מתוכו. ואז השאלה נשאלת, אתה יודע, אז האם אתה רוצה כל החיים שלך לברוח מהאריות? האם אתה רוצה שהחיים שלך יהיו בריחה אינסופית מהאריות? האם זה המצב שאתה רוצה להיות בו כזה, אני חייב להגיע, אם אני לא אגיע עד גיל 30, אם לא יהיה לי חופש כלכלי, אם לא יהיה לי את האישה, אם כל העולם לא יסתדר בדיוק כמו שאני רוצה שהוא יסתדר. ואתה צריך להבין שאם אתה משחרר את זה, ואתה רוצה לפעול מתוך מקום של אהבה, ואתה רוצה להעריך את הרגע, ואתה רוצה, כמו שאמרנו וכמו שאיתן אומר הרבה, לשים את המסע במרכז, לשים את הדרך במרכז, להגיד, אני פה בשביל הדרך, בשביל ההווה, ולא בשביל התוצאה, אז אתה צריך להפנים שיכול להיות שאתה תרוץ פחות מהר. ואם אתה כזה, לא, אבל אני חייב לרוץ, זה אותו קול שרוצה לרוץ ורוצה להגיע לפסגה, אתה מבין? לא, אני מבין לגמרי מה אתה אומר. זה דפוסים שלפעמים אתה לא מודע אליהם בכלל. בול. אז באדם יכול לשמוע ולהגיד, מה הם רוצים שני החבר'ה האלה? על מה מדברים איתי פה? אני הכל בסדר איתי. אני בכלל רוצה, ורק עוד 1.5 שנה שהוא יגיע לאיזה יעד מסוים, מגיד, כן. הבנתי אותם, הבנתי על מה הם דיברו עכשיו. אתה יודע שפודקאסט נקרא חצי שעה השראה עם רן גפן, אתה מכיר? לא. הוא מביא את כל הוא מביא את האנשי עסקים הכי חזקים במדינה.
אני אתן פה 2 נקודות, ואז אני אדבר איתך רגע על הפן של הייעוד, כי גם פה, במקום של ללכת, אנשים יכולים לחשוב שללכת בשביל וליהנות, זה לעשות כמו שכיף לי. וזה לאו דווקא זה בהכרח. גם מלכודת לגמרי. שזה השלב הבא. נוחות זה מלכודת, כן. אז אני אגע רגע, ערן גפן, מה שהוא עשה, מביא יזמים חזקים, ושם אני קיבלתי רגע איזה פידבק, כי הרבה אנשים רוצים להתעסק בעסקים, למה? להיות איש עסקים. כי מי איש עסקים? המצליח, אז זה יהיה מהכסף, נכון? ומה הקטע היפה? שהוא הביא צורך העניין את הבחור של גולדה. הבחור של גולדה אמר, אחי, אני אוהב לעשות גלידות. זו המקצועיות שלי, אני גלידיונר. הוא הביא שותף שלי על השני. הוא אמר, אחי, אני לא איש עסקים, אני תסריטאי. הם עושים את מה שהם אוהבים. והוא חקר, יש לו ספר שחוקר את כל היזמים, מה המניע שלהם. ואז כמו שאמר, לצורך העניין, יש את הבחור של קסטרו, איך קוראים לו? חייב את השם שלו עכשיו. הוא חזק כאילו מאוד, נו. אין לך שם, כאילו, אין לך את הכיוון. אין לי אפילו קצה חוט בראש. שכחתי השם שלו, לא משנה, אחד החזקים של קסטרו, אחד החזקים בארץ. אז הוא מונה מתוך מקום של חסך, כי לא היה לו בילדות. והוא מספר שעד היום, התחושה של לפתוח את המקרר לפעמים, הוא מרגיש אותה עדיין, של לפתוח את המקרר ושלא יהיה משהו. למרות שהבנם שווה היום 100 מיליונים. אז תבין כמה זה מלווה אותו. האם הוא יהיה מאושר פעם בחיים, הוא לא יפתור את זה? זין. כל הכסף שהוא יעשה בחיים, אם הוא חי בתחושה, כלום. מנגד, הוא מביא יזמים שהמנוע שלהם יצירתיות. שאנשים שאוהבים ליצור. הם אוהבים ליצור. ושם, כשאתה שומע את הפודקאסט איתם, אתה שומע על הטונציה, על הכל, שלווה, אתה מכיר את השלווה? אנשים שכיף להם מה שהם עושים, שהם נהנים. וזה סתם נקודה שאני חייב לציין, כי באמת צריך לבחון מאיפה אתה מונה. אני בעסק שלי בהתחלה, כל מה שרציתי זה להוכיח. להוכיח על עצמי, להוכיח על אנשים, חיפשתי את ההצלחה, אופק המצליחה, אני אומר לך, שנתיים, אפילו הרווחתי כסף. המחזור עניינתי, כי הייתי רציתי להגיע ל-100K, כדי להגיד, הנה, הגעתי ל-100K. הרווח, לא הסתכלתי עליו בכלל, הייתי לשם מה שנקרא התפאורה. עד שקיבלתי זבנג. אז פה אני סוגר את הפינה הזאת, ונעבור רגע לפן של הייעוד. אז אם אנחנו אומרים, אוקיי, אז אני לא הולך, נגד, אני עוצר, מסתכל הרי בעיניים. מה קורה הלאה? מה קורה עם הייעוד? אז מה, אני צריך ללכת לשקול לי כיף? לא, תראה, כאב זה השער הכי גדול למודעות ולצמיחה. אז כל מי שמפחד מכאב, נוחות, המרדף אחר נוחות זה המלכודת הכי גדולה. אם דיברנו על החופש הכלכלי וזה, זה כלום ביחס למרדף אחר נוחות, שזה הדבר אולי הכי נפוץ שאתה יכול לראות, שאנשים פשוט מסונברים מכל הדופמין שיש, וכל האוכל והפורנו והטלפון, והטיקטוק. שהכל מגיע לך בקלות, אין התנגדות יותר. וזה הדבר הכי מסוכן, כי אז אין צמיחה. וכל מי שלא אוהב כאב, יכול לשאול את עצמו כזה, באיזה רגע בחיים הכי התפתחתי? הנה, אתה דיברת על הרגע הזה של הזבנג, של כזה, הגעתי ל-100K, ואז וואו, אז איזה כיף שהיקום הביא לך, היקום, אלוהים, הבורא, תקרא לזה איך שאתה רוצה, הביא לך את הכפה הזאת, כי זה מה שהפך אותך למי שאתה היום. אז ברמה הכי גבוהה, אתה אפילו כזה מזמין את הכאב, כי אתה יודע עמוק בפנים שיש או חוויה נעימה, סתם, לעשות אהבה עם הבת זוג שלך, או להסתכל על שקיעה, או חוויות נעימות בחיים, או חוויות מצמיחות. החוויות הכואבות, הלא נעימות, הן תמיד יהיו מצמיחות. אז לגמרי לא הייתי אומר שהדבר לעשות זה להתמכר לכיף. אני חושב שפשוט ברגע שאתה תבין מאיפה אתה מונע, ואתה תסתכל להראייה הזה בעיניים, ואתה תשחרר את כל האהבה המותנית הזאת. אני אוהב את עצמי רק אם אני ככה וככה וככה, שזה כזה הרבה פעמים הסוגים האלה של ההראיות. אם אתה תשחרר את זה, אז אתה פשוט, הייעוד שלך ישתנה. אתה אולי לא תעשה את אותו דבר, ואולי זה מפחיד, ואולי אתה כן תעשה את אותו דבר ממקום אחר פשוט. אבל אני רוצה גם להגיב למה שאמרת, שאולי אנשים כזה ישמעו את הפודקאסט הזה ולא יבינו מה אנחנו רוצים. יכול להיות, יש הרבה אנשים שלא יהיו מוכנים לשמוע את זה. זה כזה הרבה פעמים גם, אתה יודע, הם רואים את זה עם היהדות, עם הדת, עם רוחניות, כזה. אתה יכול להיות שאתה עוד לא בשלב שאתה מוכן לשמוע את זה, וזה בסדר, יכול להיות שמתי שאתה תהיה מוכן, ויכול להיות שלא. אבל כדי להסתכל האמת בעיניים, וכדי לזהות דפוסים לא מודעים בתוכך, אתה צריך להיות מוכן. סתם לדוגמה, בוא ניקח דפוס לא מודע מאוד קלאסי. הבחורה שאבא שלה הרביצה שהיא הייתה ילדה, ועכשיו כל החיים שלה היא במערכות יחסים אלימות, שהבן זוג שלה מרביץ לה. ואתה שואל את עצמך, למה היא בוחרת בנים שמרביצים לה?
זאת אומרת, אם אבא שלה הרביץ לה, לא הספיק לה, היא לא רוצה פשוט לבחור בנים שלא מרביצים, כזה, כמה קשה זה למצוא בנים שלא מרביצים. נכון, רובם כזה, שוב, אני שם בצד את איזה נורא זה שיש בנים שמרביצים, אבל בוא שנייה ניקח את זה, כי הרבה פעמים הבנות האלה, הן מזמנות את זה, זאת אומרת, הן נכנסות שוב ושוב למערכות יחסים שמכים בהם אותם. זה ככה אהבה. נכון, עכשיו, למה הן עושות את זה? כי, שזה מטורף איך המוח עובד, אבל עמוק בפנים התת מודע שלך רוצה לתקן את המערכת יחסים עם אבא. אז הוא כבר לא יכול לתקן את המערכת יחסים עם אבא, כי לא יודע, זה עבר וכזה, זה כבר לא רלוונטי, אז הוא מוצא איזשהו בן זוג, שהוא מלביש עליו כאילו את הדמות הזאת של האבא, ואז הבן זוג הזה חייב להיות בן זוג שבסוף הוא יהיה מתעלל. עכשיו, בנות מספרות סיפורים שהם כזה יכולות להיות תקועות בלופים האלה הרבה מאוד זמן, ומתישהו אתה מבין, מתישהו אתה כזה, וואו, אני אשכרה עושה את זה. אשכרה התת מודע שלי, היה לו כוונה טובה, הוא רצה לתקן את הקשר שלי עם אבא שלי, אבל אני לא באמת אהבתי את הבן אדם הזה, אני רק השלחתי עליו איזשהו טראומת ילדות כזה. הוא התבנית של הסיפור, הוא רק התבנית. בול, הוא רק התבנית של הסיפור. התבנית. ותחשוב מה נדרש, איזה רמת מודעות נדרש מאישה שעברה ילדות כל כך קשה, להיות פתאום מודעת לזה שהתת מודע שלה עשה את זה. אתה צריך המון מודעות והמון אומץ להסתכל לאריה הזה בעיניים, לשד הזה בעיניים, ולהגיד כזה, וואו, אני נכנסתי למערכות יחסים, כי רציתי לתקן את המערכת יחסים שלי עם אבא שלי. וברגע שהיא משחררת את זה, היא כבר לא תימשך לבנים האלה יותר. אז העולם הזה של בכללי, להיות מודע לדפוסים שאנחנו לא מודעים להם, זה מאוד מורכב, זה כואב, זה דורש לשחרר דברים, זה דורש הרבה אומץ, וזה בעיקר דורש פתיחות מחשבתית ולשאול הרבה שאלות. שזה לא פשוט בכלל. לא, זה אני לא. גם חושב שזה אחד הדברים שמרחיקים אנשים, כי אם עכשיו מישהו שומע את השיחה, וזה הספיץ' מכירה פה, אם עכשיו מוכרים את הרעיון שאנחנו מציעים פה לאנשים, לא מכרנו אותו. מה הרעיון אבל? זה הרעיון שאנחנו מוכרים פה, רק שנסגר לדברים, זה הרעיון שאושר אמיתי, שזה נזיר שאמר, אני לא מחפש אושר, מחפש שלווה. אבל התחושה שאנחנו רוצים, היא לא תבוא מבחוץ. נכון. היא תבוא מבפנים. אממה, היא דורשת כאב והקרבה, כמו שאתה הולך למכון. אני היום מתאמן, אני חייב ללכת למכון כדי להגיע לתוצאה אותי. ואני, בתפיסתי, יש פה משחק של בלנס מאוד עדין, ואני גם רואה את החיבור בין הרוח לחומר. אחד מהדברים שאני שם לב עליו זה החיבור בין הרוח לחומר. אנשים כאילו מנתקים את הרוח ומסתכלים, אין חומר, אם תהפוך את האותיות, חומר זה אותיות מרוח. נכון. חומר ורוח הם אחד, אני לא אכנס לך בכל הדברים היותר עמוקים, אבל כשאני בטוב, כשאני מונע מתוך מקום שאני לא רוצה להוכיח, שאני ניגש, נגיד אם ניקח את זה רגע, שוב נחזיר את השיחה לעולם העסקים, למחירה, לשיווק של העסק שלי, אם אני מאמן מנטלי מתוך מקום שאני באמת רוצה להשפיע וטוב לי, בוא'נה, התוצאות שלי בעסק היו מדהימות. דחיל רבק, איך אני אקום בבוקר? מה אני אעשה עם עצמי? ההסתכלות שלי, במיוחד אם אני לא אחפש את האושר בכל הדברים האלה, זאת אומרת, הדברים האלה הם לא רק שנוגדים, הם משלימים אחד את השני. נכון. כשאני בא מתוך מקום שלם, הכל מסתנכרן לי. נכון. ואני רוצה גם להגיד איזה נקודה לכל מה שאמרת שלא מכרנו אותו, ואני רוצה להבהיר רגע, הכאב מצמיח אותך, ואחרי זה אתה בהרבה יותר שלווה, זאת אומרת, שאתה, הרגע הזה שאתה רץ על ההר עם אריה מאחוריך, ואתה מבין כזה, וואו, כל החיים שלי רצתי, וזה אריה דמיוני, שזה אולי רגע מאוד כואב להבין את זה, ואולי אחרי זה אתה תבכה איזה שעתיים, יכול להיות, אבל אחרי זה אתה פשוט מבין שאין אריה, אז אתה חי כבר בלי אריה. אז זה קצת כמו, אני אוהב מאוד את הדימוי הזה של להוריד אבנים מהתיק גב. יכול להיות שכל הפחדים האלה, זה אבנים שסחבנו בתיק גב של התיק גב המנטלי שלנו כבר 20 שנה, ואנחנו לא היינו מודעים לזה, ואולי זה כואב להודות בזה שיש לי אבנים שאני לא מודע אליהם, ואולי זה כואב להוציא אותם ולזרוק אותם, אבל אחרי זה אתה הולך בתחושה הרבה יותר כלילה בחיים. אז כל המטרה של זה, זה לקרב אותך לתחושות האלה של שלווה, של אהבה, של חיבור עם אלוהים, עם הבריאה, עם הרוח שלך, עם רוחניות. זה בסוף המטרה של האושר. ומן הסתם, כל מה שאנחנו מדברים עליו, זה הקרחון, שקצה הקרחון זה כל התוצאות שיהיו לך בעסק, שהן יהיו מסונכרנות, ואתם תראו, אם אתם פעם ניסיתם לשחרר, אם פעם גם ניסית כזה לשחרר משהו, פשוט להיות בקבלה מוחלטת ולהגיד כזה, אני משחרר את התלות בתוצאה, אתה רואה שאיכשהו, אני באמת מאמין בזה, שזה איכשהו פשוט מתמגנט אליך. זה כמו כזה, דוגמה קלאסית, הבחור שמגיע למועדון ורוצה לצוד בנות,
אוקיי? נכון? הוא כזה מחפש, הוא כזה, איפה הבחורה? כזה, איפה היא? אני חייב, לא יודע, בחורה כזה שאני אוכל לקחת אותה הביתה. אתה תרגיש שדה אנרגטי, אני לא יודע גם אם אתה היית פעם הבן אדם הזה, אני הייתי פעם הבן אדם הזה, כאילו, הבחור הזה במועדון שבא לצוד, אתה מרגיש שדה אנרגטי של דחיפה החוצה, אתה מרגיש שהבנות כאילו נגלות ממך, אפילו בלי להסתכל עליך, ואני חושב שאני נראה סבבה. וכשהייתי בתודעה של שפע, שמה זה אומר תודעה של שפע, כדי לא, זה גם מילה שיכולה להיות מסטיק, אני קורא לזה לעוס. זה גם לעוס, הייתי פשוט שחרור, הייתי כזה, אני בא ליהנות ולהכיר אנשים טובים, וזהו, ואין לי שום תלות בתוצאה. גם אם לא יקרה כלום, אני בסדר עם זה, ואני באמת בסדר עם זה, אחי, אז כאילו, היה סיטואציות שבנות התחילו איתי, שזה כזה בחיים לא קרה לי, וזה כזה, הייתי כזה, וואו, כזה אשכרה פעם ראשונה שאני לא רודף, אני לא כזה באובססיה פתולוגית על זה, וזה מגיע אליך. אז התוצר לוואי של כל מה שאנחנו מדברים עליו פה, של העבודה הפנימית הזאת, של לשאול שאלות, של להתחבר לעצמך, של רוחניות, התוצר לוואי של זה, זה שדברים יותר יגיעו אליך. אבל גם אתה לא עושה את זה כדי שדברים יגיעו אליך, אתה עושה את זה כי זה המהות של החיים, להתחבר לעצמנו ולהיות אנשים טובים ולהעמיק את האהבה העצמית שלנו, וככה גם להעמיק את האהבה שאנחנו נותנים החוצה לעולם, וזה גם יהפוך לייעוד שלך. אתה, גם מה שאתה עושה עכשיו עם הייעוץ העסקי, אתה בעצם מבטא החוצה האהבה שיש בתוכך, ואתה מבטא אותה דרך צינור של כזה, בוא אני אראה לכם איך להגשים את הייעוד שלכם עם העסק שלכם. ויכול להיות שצינור אחר זה יהיה כזה, לא יודע, יש לי חבר שהוא ראפר. אז יש מלא צינורות, זה לא כזה משנה מה הצינור. כן, צינור, אמרת צינור, זו מילה יפה צינור, זה מילה מהקבלה גם צינור, אתה באמת נהיה צינור. אמרת משהו יפה עם הקטע עם אנשים, זה מצחיק, שנגיד סתם לצורך מה שאתה בזוגיות, אז פתאום אתה שם לב כאילו כשאתה מלא, אז דברים מגיעים אליך. כשאתה ריק, אחי, שיש לך חברה כל הבא, אתה מבין? עכשיו, למה זה קטע? כי בדיוק עכשיו סיימתי שיחה, לפני שדיברנו פה על שיחה עם לקוח שלי בייעוץ, ואני אומר לו, אחי, הוא מדבר איתי, זה שוב אני חוזר למקום הזה של הטקטיקות והאסטרטגיות, אתה לא מוכר, כי משהו בכלל לא מאמין שאתה משקף, כי כמו שאחר ניקח את העולם של המחירות, אחרי 7 שיחות מחירה, סיפרתי לו שהייתי פעם עובד במוקד B144, וואי, סיוט של החיים שלי, לא, סיוט של החיים שלי, סיוט של חיי, אבל שם השתפשפתי, ושם ראיתי משהו מדהים. היה איש מחירות, שהיה בא, 4 יום מוכר 0. ביום שהוא מכר 1 או 2, היה מסיים ב8. איך לעזל אתה מסביר את זה? מה זה? אסטרטגיה? יום אחד הוא נהיה גאון? מצב רוח? כשאתה בשיחה, כשאתה כבר לא צריך את הלקוח, כשכבר הגעת מה שנקרא, מילאת את הכלי שלך, מריחים את זה, מרגישים את זה, רואים את זה. אז אם זה במחירות שלך, ואם זה בשיווק שלך, אנשים מרגישים אנרגיה. ואנרגיה נגזרת של חשיבה, של אמונות, של דפוסים, של כל מה שדיברת פה עכשיו במיקרו, אז במקרו זה בסוף אנשים, לכן אתה חייב לעבוד על עצמך מבפנים, כדי להגיע לאושר שאתה רוצה, או לשלווה, שנקרא לזה, כדי להגיע להצלחה אמיתית שלא תלויה בדבר. ואז אתה גם יכול ליהנות, ואני אומר את זה היום, אני מבין, אתה גם יכול ליהנות מכסף, כסף לכשלעצמו הוא דבר מדהים. אתה יכול להשפיע וליהנות ולביות, ואין שום דבר רע בהנאה רגעית, אבל גם לא תלוי בזה. אני לא עכשיו לקום בבוקר של הרבה בעלי עסקים, הכנסתי ככה, אז אני טוב, אני גם אין את זה בחיים. לא הכנסתי ככה, אז מה אני? אם אני ככה, אתה מבין? נכון. יש את הבלנס קיים, הוא קיים, רק צריכים להגיע אליו בתוך מקום שלם, להגיע אליו בתוך מקום אחר, כמו שאתה מגיע לזוגיות, כמו שאמרת עכשיו, שתגיע לזוגיות בתוך מקום שלם, תהיה לך זוגיות מדהימה. אם לא, הזוגיות תהיה דבר מאתגר מאוד, כי הכל יהיה תלוי. כן, זה מעניין, אחי. אני איתך בזה. לגמרי. קיצור, נראה ששפרנו פה הרבה עומק. תספר קצת על המסע שלך באינסטגרם. אז דיברנו על העניין עם הרכבת. שעברת שם משהו קצת לא פשוט. מי שלא יודע, אז הבחור פה שר ברכבת, תפס מיקרופון והלך שר שעתיים מול אנשים. אמרת שזה היה קצת כמו too much. מה הייתה המטרה? למה לכתחילה עשת את זה? אני כל החיים שלי אתגרתי את עצמי, כזה, יש לי, לא יודע, עשיתי 300 ימים שרצתי ברצף, שברתי שיא גינס, לא יודע אם אתה יודע, כזה, השתמנתי עליו חצי שנה, 4 שעות ביום. סיגה של מה? אתה מכיר סלקליין? אתה כזה, את החוט הזה שאתה שם בין 2 עצים והולך עליו? כזה מתאזן, כזה טוב. כמו, כזה ככה, כזה. כן, שאתה מתאזן על חוט בין 2 עצים, על כזה חבל קטן. אז עשיתי את הסלקליין הכי ארוך בזמן שאתה עושה ג'אגלינג.
כזה די נישתי, התאמנתי איזה חצי שעה, 4 שעות ביום, סתם בשביל האתגר של כזה להתאמן על משהו מלא זמן, וכזה, סתם בשביל האתגר. עשיתי חצי שעה פלנק, קיבלתי מיליון דחיות, כל הערוץ הזה של why not שעשיתי, של להתחיל עם בנות, זה נטע כדי לקבל דחיות וכדי להתמודד עם מבוכה, וגם הקטע של הרכבת היה שם. אני חושב שכזה, אני כל החיים חיפשתי איך אני יכול לצמוח עוד ולהעמיק את ההיכרות שלי עם עצמי, ואני חושב שהדבר שהכי למדתי מזה, זה כמה כאב מראה לך מי אתה. זאת אומרת, סתם, שעשיתי את החצי שעה פלנק נגיד, זה היה אחד הדברים הפיזיים הכי קשים שעשיתי. והתאמנתי על זה הרבה, ובאמת עשיתי את החצי שעה, וזה היה גם כזה בלייב באינסטגרם, כדי שאני לא אוכל כזה, שאני לא ארצה לפרוש. כן, סתת לעצמך. ואין לך מושג כמה קולות היה לי בראש של כזה, תפסיק, למה אתה עושה פלנק? כזה עבר 17 דקות, למה למען אתה עושה? כל תא ותא בגוף שלי רעד וזעק. וגם הקולות האלה של האגו ושל הפחד מכאב וזה, הם קולות שצורכים עליך. זה קולות שצורכים עליך, זה כמו שאתה כזה, לא יודע, מפחד להתחיל עם מישהי ברחוב, הקול הזה צורח עליך, אל תעשה את זה, היא תדחה אותך, יחשבו שאתה אפס, הבן אדם בספסל יחשוב שאתה אפס, כזה, זה קולות שצועקים. הבן אדם בספסל, כן. כן, הוא יושב כזה, איזה אפס. נכון, הקולות האלה צורכים עליך, אז היה לי כל כך הרבה קולות, נגיד, סתם לדוגמה, בחצי שעה הזאת שצעקו עליי להפסיק, וכדי להמשיך, אתה חייב למצוא קולות עמוקים יותר, שאומרים, לא, אני יודע שאתה יכול. אני יודע שאתה יכול להישאר ואתה יכול להצליח. ואם לא הייתי עושה בכלל את הפעולה הזאת של החצי שעה פלנק, אם לא הייתי עושה את האתגר הזה, לא הייתי מוצא את הקולות האלה. זאת אומרת, כדי לעבור קושי, אתה מחויב למצוא קולות עמוקים שמאמינים שאתה יכול לעבור את הקושי. ואז אתה מגלה רבדים בעצמך שלא הכרת. אז אם יש מישהו שרק רואה טלוויזיה כל היום, אין לו שום חיכוך עם המציאות, אז הוא לא צריך לחפש עמוק בתוך עצמו למה הוא באמת מסוגל. ואם אתה בחיכוך עם המציאות, ואתה נגיד, הנה, אפילו יש לך אתגר, אני רוצה 100K, אתה מחויב למצוא את הבן אדם הזה שיהיה מסוגל לעשות את זה. ויכול להיות שלא הכרת אותו לפני. זה למה התהליך הזה של אתגרים, שזה כזה הרבה ממה שכזה, היה כל הקטע שלי באינסטגרם, גם אני לא יודעת, האתגר של לעשות הבדת קרח, כל היום, היה כזה 7,000 אתגרים. זה למה אני כל כך מאמין בזה. ונוחות זה כאילו קצת ההפך, שכזה, זה גם למה הרבה מהסרטונים שזה היה כזה, תפסיק להיות בטלפון וכזה, זה כזה, הרבה מהתים שלי באינסטגרם זה כזה, הרבה מהנושאים שלי פשוט כזה, תפסיקו עם הנוחות וקצת תיצרו חיכוך עם המציאות, כי הוא יגרום לכם להבין מה הפואנטה בעצמכם ובחיים. אם אני מבין אותך נכון רגע, את הגישה שלך, ג'ים רון, אתה מכיר? כן, בטח. אז הוא אומר, תהיה מיליונר, אבל לא בשביל לכסף, בשביל להיות האדם הזה שמחזיק מיליון. אז זו התפיסה שלך כאילו בקטע הזה? כי אתה הרי אומר, התוצאה לא רלוונטית. התוצאה לא רלוונטית, לא. אז לשם מה לעשות אתגר? התוצאה היא גם כזה, אתה יודע, התוצאה זה מעגל הדאגה, זה כזה, אין לך שליטה בזה. נכון, זה המאמן שלי אמר לי, אופק, אתה, איך הוא אמר לי? אתה קצת חי בסרט. שאתה שם מעצמך תוצאה. מי אתה חושב שאתה? זה 50-50, זה כזה... כזה, אחי, צניעות מול הבורא, מול אלוהים, מול היקום, כזה. מי אתה? אתה יודע, אתה יכול למות מחר, כזה. אחי, אנשים אומרים לי כזה במטרות לשנה החדשה, אני בטוח שהשנה הזאת אני אעשה מיליון. אני כזה, אחי, אתה לא יודע אם אתה תחיה מחר בבוקר. על מה אתה מדבר? כזה, איזה מיליון? זה פרספקטיבה משחררת, אבל בטירוף. אני אגיד, הקעקוע שעשית מקודם, אני זולג ואני חוזר רגע, נושא, כי חשוב לי לגעת בקטע שלה, למה עשית אתגר, אבל הקעקוע שעשית מקודם, אני רציתי, היום בבוקר אמרתי שאני חייב את תמונה, אמרתי בדוק ששמי אני שם תמונה של מצבה, היא אומרת לי, מה? אתה משוגע? סתם מהקרון, אבל כאילו בבוקר קבל רגע שנייה את הפרספקטיבה של בונה, קמתי, אני יש לי 2 חברים שנהרגו, באחד במלחמה ואחד גם בפיגוע, ובהלוויות שלהם, הסתכלתי, אמרתי, בונה, מה? על מה לעזאזל אני מזיין את המוח כל היום? על מה לעזאזל? זה גם אחד מהדברים שדיברנו אז על הפודקאסט, זה שם הזנבה, כי אז אמרתי, אוקיי, אם הייתי יודע שמחר אני כאילו, חס וחלילה לא פה, הייתי משנה את כל העולם שלי. ושם התחלתי. ואז אמרתי לך, פאקינג, על מה אני בוכה? יש כסף, אין כסף, יותר. על מה אני בוכה? נס שאני חי. זה נס שאני חי בכלל, נס שאני קם כל בוקר, זה לא מובן מאליו. אבל אנחנו חייבים לזכור את הדבר הזה. תזכור, ולדעתי הקעקוע הזה, אם אתה מצליח לקעקע אותו במוח מאחורה, ולקום ככה כל בוקר, וואו, החלום שלך ייראה,
ואני אומר לך שוב, זה מתחבר, כי גם התוצאות שלך ייראו. כי אם אתה קם בהערכה מדהימה, שזה קשה, קשה, למה שאתה עושה, למקצוע שלך, לעבודה שלך, לאנשים שלך, החיים שלך נראים גם בפנים וגם בחוץ מדהים, לדעתי. ועכשיו נחזור לנושא. של איך באמת לבוא לעשות אתגר, אם אני לא אכפת לי מהתוצאה. זהו, זה בדיוק למה אתה צריך לשאול את עצמך למה אתה עושה את האתגר. זאת אומרת, המהות... תראה, זה קשה, צריך תמיד להיכנס פה להכי עמוק כזה, זה כזה, למה אנחנו חיים? אתה מבין, כזה, מה המטרה שלך בעולם? למה אתה קיים? אם המטרה שלך זה רק ליהנות, אל תעשה את האתגר. כזה, אם אתה חושב שזה הפואנטה בחיים, רק לצבור כמה שיותר רגעים של עונג, אחי, פשוט תלך כאילו לסופרמרקט ותקנה מלא אוכל ותשב מול הנטפליקס, אבל כל מי שטעם משמעות יודע שאין שום פואנטה בעונג ביחס למשמעות. כזה עונג זה ריק. זה כזה קצת ההפך של כאב, זה כזה, זה עובר, זה ריק, אין בזה עומק. זה לא באמת מספק לאורך זמן. זה לא, אפשר מה שנקרא, אפשר להישען על זה. כן, זה כמו, אחי, זה כמו, תראה פורנו, תביא ביד, אחי, ואחרי זה אתה תרגיש שאתה שונא את עצמך. זה, כמו שאמרת, זה מעונג לעונג, זה נהיה יותר ויותר הרף, עולה, ואתה כזה חי במרדף כזה אחרי הפיק הבא. בול. אז אתה צריך לשאול את עצמך למה אתה כאן, אז למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה אתגרים היום? למה אתה עושה אתגרים? כי אני מרגיש שהתכלית של החיים זה להעמיק את ההיכרות שלך עם עצמך ועם העולם ועם האמת. ולהבין מי אני, למה אני כאן, להבין כמה עמוק האהבה יכולה להגיע, כזה, כמה אני יכול להרגיש חיבור עצמי, מה בכלל כזה, מה הפואנטה של העולם. תכלס המחקר שלי אחר תודעה, וזה הדבר שהכי מעניין אותי שהתחלנו איתו, זה בתכלס המחקר אחר האמת, זה כזה, מה אמיתי. ואגב, גם בעיה לתת איזה נקודה, שהרבה אנשים אומרים כזה, כיום בפוסט-מודרניזם, כזה, אין אמת. כזה אומרים כזה, לי יש את התפיסה שלי, ולך יש את התפיסה שלך, אז אין אמת. ולזה אני אומר כזה, אני אוהב את הדוגמה של ההרצאה על מיינדפולנס ועל להעריך את הרגע ועל אמפתיה, שזה כזה הרבה נדבכים של מיינדפולנס, או על קבלה, אתה יכול לראות את כל הערכים שיש בקבלה ובחסידות, מול הרצאה על נאציזם. כזה, אם היית שומע את שני ההרצאות האלה, והיית אומר, מה יותר קרוב לאמת? מה יותר קרוב לאהבה? מה יותר קרוב לחיים? אז היית כנראה מגלה שמיינדפולנס זה יותר קרוב לאמת. אז אני חושב שהמחקר אחר האמת, אחר האהבה, אחר שלווה, העמקה הזאת שלנו בתוך כזה, למה אנחנו חיים פה בכלל, זה לדעתי התכלית של הקיום. זה כזה, גם בבודהיזם אומרים את זה הרבה, למצוא את האהבה הפנימית ולהפיץ אותה, כמו צינור. אתה כזה, אתה מתחבר לאהבה הפנימית שלך ולשלווה הפנימית שלך, ואתה פשוט חי ככה בעולם. אז אם אתה רואה את זה כהמהות של העולם שלך, אז אתה מבין שלאתגרים יש חלק מאוד מהותי בזה. כי שוב, כאב זה דרך להשיל מעצמך את כל מה שכזה לא משרת אותך. כאילו, כאב זה דרך למודעות. זאת אומרת, הבחורה הזאת שאמרנו שמתעללים בה, היא תבין את זה בסוף דרך זה שכואב לה. אתה הבנת את האשליה של ה-100K דרך זה שכאב לך, דרך זה שהגעת לשם והרגשת ריקנות. וויל סמית היה לו את הנאום שלו, כי הוא הגיע לפסגת העולם, והוא אמר, חבר'ה, ריק פה בטירוף. איזה בסה שאני, כאילו... אז אתה מבין, אז כאב יש לו איזשהו תפקיד, הוא לא הפואנטה, אבל הוא שר למודעות, הוא שר כדי להכיר את עצמך יותר. אז כל דבר שאתה תעשה, אתה תעשה מרתון, זה יגרום לך להכיר את עצמך יותר. גם אתה תרוויח $1,000,000, כאילו זה כזה, אבל הפואנטה צריכה להישאר, להכיר את עצמך יותר, ולהעמיק את ההבנה שלך של מי אתה, ושל העולם, שכזה, מה הפואנטה בעולם. אם אתה הולך לתוצאה, אז אתה פשוט רודף אחרי אשליה שאף פעם לא... כי אם אני עושה מרתון, אז מה בעצם קורה לי שאני לומד להכיר את עצמי? מה קורה שם? כי אם אתה מה? אם אני עושה עכשיו מרתון, מה קורה לי? איזה כאב? אני פוגש כאב, אבל איך הכאב הזה גורם לי להכיר את עצמי יותר? תמחיש לי את זה רגע, ואז... כי אם אתה פורש מהמרתון, אז אתה בעצם נכנע לחלק בך שהוא מכור כזה לנוחות, סתם בדוגמה הכי קלה, לחלק שמכור לנוחות, או... שוב, אני מכליל, יכול להיות שאתה פורש מהמרתון, כי כזה, זה באמת היה too much, אבל סתם, תנסו לעשות 5 דקות של פלנק. כל בן אדם יכול פיזית לעשות 5 דקות של פלנק. או 3 דקות, אוקיי? וכדי להישאר, אתה צריך להעמיק, אתה צריך למצוא חלק בתוכך שכנראה שלא ידעת שהוא קיים.
אתה מבין? וזה מאוד כזה, כפולים. האינסטינקט שלך תמיד יהיה נוחות. האינסטינקט, אוקיי, אני אשים לך פה מול השולחן עוגה ותפוח. מה האינסטינקט שלך יהיה? בקטע שקרנים, אינסטינקט, תפוח. עוגה, עוגה. האינסטינקט יהיה עוגה, אחי. אתה מבין? אז האינסטינקט יהיה נוחות. וכדי ללכת לתפוח, אתה צריך להתחבר לערכים, אתה צריך להתחבר למשהו גדול יותר מעצמך, אתה צריך להבין את התמונה הגדולה של כזה, אתה צריך לצאת מההנאות לטווח קצר, כזה מחשיבה לטווח קצר, זה מלכודת מאוד נפוצה של המים. מסייב זון, נקרא בשפה אזור נוחות, במילים כן, כן. קצת גם, נקרא לזה לעוסות. אני מבין מה אתה אומר, אני מכיר את זה מהמכון כושר אצלי, שאתה מותח את הגבולות שלך, אתה נהיה כלי, אתה מוצא בעצמך קולות, או יכולות שלא גילית. אני מבין גם מה אתה אומר, אני חושב, אני אגיד, מעולם שלי אני מייצר את הקול הזה, לא מצאתי, אני למדתי לייצר את הקול הזה. זאת אומרת, למדתי לשמוע את הקול ולהחזיר לו, זה מה שאמרתי אתמול למישהו, אתה שומע את הקול, אז תחזיר לו. אז זה היה בך חלק שהיה צריך לייצר את הכל. זהו. החלק הזה, זה השיט, כאילו, זה כאילו, זה ההיכרות עצמית, כזה, החלק בתוך אופק שיכל לייצר את הכל. כי מישהו אחר לא יכול לייצר את הכל הזה, מישהו אחר היה כזה, לא היה את הכל הזה, והוא היה פורש. ואני לתפיסתי החלק הזה גורם לך להיות חזק יותר, אבל איך זה מתחבר אליך לעולמות של כאילו, של חיבור ואהבה עצמית? מעניין מה שאתה אומר. כי החלק הזה יכול להיות כלי יותר גדול. אני ככלי, כאדם, יכול להכיל יותר. אבל איך זה מתחבר למקום של אהבה עצמית? כי אני יכול להגיד, צוחן, שאני העליתי סטורי לפני שבועיים בארומא. קראתי מצלמה וצילמתי סטורי, קלטתי שמפחית לי פחד מוות. קלטתי שזה מלחיץ לי את התחת, לצלם סטורי בארומא, בעיניים משמאלי ממלא בכלל, לא אותו בכלל, לא מעניין אותו, הבעיניים הימין, ואני משקשק. אז צילמתי סטורי לחבר'ה, ואמרתי להם, הנה חבר'ה, אני תוך כדי שאני מצלם סטורי, מעלה לכם כי זה מפחיד אותי. ושלחתי. פה התגברתי על איזה מקום שהייתי תלוי בהערכה, אני מכיר את זה, נכון. היה לי רובד יותר עמוק, שאני לא רוצה להיכנס, אבל שהייתי כאילו, שההתגברות שלי על הפחד, הייתה כאילו מעטפת של לחפש הערכה בסמוי. אתה מצליח אם אני אומר? כן, כן. אתה מכיר את המקום הזה? זה אחד עמוק, אחי. זה אחד לא ניכנס אליו. שצריך לחוות כדי להעביר. לא ניכנס אליו יותר מדי, אבל תמיד מה אני אומר. כן. שאתה כבר כאילו המתפתח זה הערכה שלך. בול. המתפתח זה הזהות שלך. בדיוק, אבל השאלה שלי עכשיו אליך, אז איך אני, אם אני נהיה כלי, איך זה קשור אליי לאהבה עצמית? אז אני אענה לשאלה הזאת לפני זה, אני רק אתן פה אתגר לצופים, כי אני מאוד אוהב לתת פרקטיקה על מה שאמרת עם הבית קפה. יש את אתגר הקפה. פשוט לכו לבית קפה, ותזמינו, לא יודע, קפוצ'ינו, מה שאני יודע, יגידו לכם שעלה, לא יודע, 15 שקל. לפני שאתם משלמים, תבקשו 10% הנחה. וזה פשוט מביך. פשוט תסתכלו לכם כאילו אתם מטומטמים, כנראה יגידו לכם לא, אבל זה לא בקשה כזאת הזויה, וזה פשוט כזה, זה קצת לתרגל את הכזה, להיראות מוזר מול אחרים, וזה כזה, זה אתגר מאוד כזה שאני מאוד אוהב. חוזר למה שאמרת, איך אתגרים מתקשרים לאהבה עצמית? זו שאלה מצוינת, אגב, והקטע הוא שכשאתה עושה אתגרים, זה בונה אצלך חוסן מנטלי. הדבר הכי חשוב במסע שלך לאהבה עצמית, זה היכולת שלך לשהות בתוך כאב. כי יש לנו מלא טראומות, לכולנו. כולנו בעצם מנוהלים על ידי טראומות. זה כזה טראומות קטנות, טראומות שאנחנו לא זוכרים. אם חס וחלילה מישהו היה בנובה, זה טראומות מהנובה שאנחנו כן זוכרים, וזה כזה, אתה יודע, העולם, גם במדינה, הראה לנו כמה העולם שביר, וכמה כזה היקום יכול לקפקף אותנו. לשנייה. אז יש אינסוף טראומות, אתה יודע, כזה, איראן, זה הטראומה אחת ענקית, כזה, כל הטילים שהיו פה. כאילו, אנחנו מנוהלים על ידי הדברים האלה. ואגב, לא ניכנס פה לטראומות כזה ספירלה עמוקה, אבל בעצם מה שמחוות את הטראומה זה איך אתה מגיב לה, ואיך אתה מתייחס אליה. אבל זה בעצם מה שמשפיע על כמה היא משפיעה. אימפקט כלפיך. כן, כי אתה יודע, יכלו להיות שני אנשים בנובה, שאחד זה צילק אותו לחלוטין, ואחד יתגבר על זה. כזה אני מכיר חבר שהיה שם והיה בסיטואציה נוראית, ואתה יודע, הוא עשה עם זה מסע, אבל הוא לחלוטין המשיך הלאה. כאילו לחלוטין זה לא מנהל אותו, ויש אנשים, טפו, אפס שפיטה, זו סיטואציה הכי נוראית בעולם, אבל שזה, אתה יודע, מה זה הרס להם? זה שיבש להם את כל התודעה, והם רק חולמים על זה. אז אנחנו מונעים מתוך טראומות, וכמעט כל הדפוסים שלנו מונעים מתוך טראומות, מתוך כאב של העבר. וסתם לדוגמה, את הדוגמה הכי קלה, אבא שלך לא העריך אותך שהיית קטן, אז כל מה שאתה רוצה כיום זה שהוא יעריך אותך, אז אתה בונה עסק. עכשיו, תבין איזה תחמן המוח שלנו. אתה בטוח שהדבר שאתה הכי רוצה בעולם זה לבנות עסק. אבל אתה לא, זה מעקף רוחני. אתה בעצם רק רוצה
שאבא שלך יאהב אותך. אם אבא שלך יאהב אותך, לא אכפת לך מהעסק, אבל אתה לא מודע לזה אפילו. ואתה חושב שהמניע הכי גדול שלך זה כזה, אני רוצה עסק, אני רוצה להקים עסק, אבל לא, אתה רק רוצה שיאהבו אותך. זה קצת היה על דפוסים לא מודעים, אבל... לא, זה היה חשוב מאוד מה שאמרת, תכף נדע איזה נקודה. כן, אבל מה שבעצם... כדי לאהוב את עצמך, אתה צריך לשחרר את כל החלקים בתוכך שמונעים ממך לאהוב את עצמך. אוקיי? עכשיו, אתה צריך, נגיד, לשחרר את מה אנשים אחרים חושבים עליך, אוקיי? זה פחד שיש לכולנו. זה פחד מוטמע בהישרדות שלנו. פחד מדחייה שיש לנו מבנות, אם אתם בנים ואתם יודעים כמה זה מפחיד לגשת לבחורה בדיזינגוף, זה פחד הכי גדול שיש. כדי לשחרר מזה, אתה צריך לאהוב את עצמך בלי קשר לאיך הבחורה מגיבה לך. אתה צריך לאהוב את עצמך גם שדוחים אותך. נתק את הבחורה ממני, מהרמת הזהות שלי. כן, וזה כואב, אוקיי? כדי, סתם, שעולה הדחף הזה לפורנו, סתם לדוגמה, כדי לשחרר מהתמכרויות, שעולה הדחף הזה לפורנו, הדחף הזה להסתכל באינסטגרם ולגלוש שעתיים ברילס, תנסו פשוט לשבת עם הדחף, לשבת איתו, ולתת לו להיות שם, לתת לקיבוץ הזה בחזה או בבטן או בצוואר או לעצבים האלה להיות שם, ולא לעשות כלום. ואתה תראה שכדי לעשות את זה ופשוט לקבל את הרגשות שלך באותו רגע, אתה צריך יכולת להתמודד עם כאב. אתה צריך יכולת לשהות בתוך כאב. בעצם היכולת הכי חשובה במסע שלנו, לעבר האושר ולעבר השלווה, זה יכולת לשהות בתוך כאב. זה למה דיברתי על זה קודם, והייתי כזה כאב, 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 כי כזה, הלוואי שאנשים היו לומדים לשהות עם הכאב. אוקיי? ואז כשאתה יכול לשהות עם הכאב, אתה מסוגל לשחרר מעצמך את הדברים האלה שמונעים ממך לאהוב את עצמך. אז אם אני מבין נכון, ואני אתן פה סיכום, ואז אנחנו גם ניגש רגע שנייה, אני אתן פה כמה, אני רוצה גם ממך, כי אנחנו נקרא סיום הזמן, כמה סיכומים וטיפים לכללי שנקרא לכם מכאן. אז מה שאתה בעצם אומר לי, זה שהכאב הופך אותך להיות כלי, הכאב מחשל אותך, האתגרים מחשלים אותך, להיות אדם שמסוגל לשהות בתוך מקומות אחרים בחיים, בכאב, כדי להתנתק מכל ההתניות שהתנית לעצמך. שזה, איך הסתכלו עליי, איך אני זה, כל אמרת הפורנו, האינסטגרם, כל ההתניות האלה שבעצם חושבים עליהם, והם גורמים לנו לתחושות האלה של התלות. סיכלתי את זה מדהים, אחי. כן? ממש. הבנתי את זה? יש לנו את זה מדהים. כי חשוב לי גם לציין בפרק פה בפודקאסט, שהכאב הוא דבר חיובי. בסוף התחושה שלנו להיות מאושרת, היא ככל שאני פחות תלויים מדברים, פחות תלוי יותר חופשי. החופש, לדעתי, היום הוא חופש מחשבתי. נכון. החופש הוא חופש מחשבתי. אני יכול להיות בכל רגע, רבי נחמן ברסלב דיבר על זה, ובתקופות בחיים הוא תפס אותי שהוא אמר, אתה יכול לשלוט במחשבה שלך, אתה יכול להיות במינוס 50,000 שקל, או 100,000, ומאושר. אין קשר בין הרגש, בין המצב לבין הרגש. הרגש הוא נגזרת של מודל אפרת. אירוע, פרשנות, רגש תגובה. קוד הפרשנות שתהיה נכונה, אני אהיה ברגש חיובי. החופש הוא חופש מחשבתי. עכשיו בוא ניקח את זה דקה, לעולם היזמות, ואני רוצה לקבל ממך, כי אתה גם מתעסק באימון מנטלי. אתה פוגש לך בבעלי עסקים כחלק מהתהליך שמגיעים אליך, או יותר אנשים פרטיים? לא, רוב זה עצמאים. רוב עצמאים? באיזשהו פורמט. איך אתה רואה נכון היום, תן לי פה 4 טיפים או 4 גישות זהב לבעלי העסקים, כדי להצליח בעסק מתוך מקום בריא. זאת אומרת, אם ניתן איזה מוטו כזה, אז זה להצליח תוך כדי שאתה נהנה מהדרך. ללכת בכיף, חמדת, ללכת בכיף במעלה ההרים מאחורה. כן, זה גם יכול להיות בכיף, יכול להיות שזה לא בהכרח בכיף, אבל בשלווה אולי עם הסבל ששמת על עצמך, כי זה כאילו, אולי בחרת לטפס את האברסט, ואתה כזה מקבל את הכאב של לטפס את האברסט. כן, בקבלה. זה תלוי, אתה יודע, ככל שאתה תציב יותר גבוה, אז כנראה שיהיה לך יותר התנגדות, כי זה כזה, אתה יודע, הערים הכי גבוהים זה הערים שהכי קשה להגיע אליהם. נכון. אז אם אתה תציב, נגיד, אני רוצה שיהיה לך $100 מיליון, כנראה שיהיה לך מאוד קשה להגיע לשם. זה אמר ג'ים רון, שוב, צריך לכוון להביא $1 מיליון, כדי להפוך את האדם הזה, איזה אדם תהיה שתביא $1 מיליון, שזה נקודה. אז אתה אומר איך להצליח בזמן שאתה נהנה, בזמן שאתה אוהב את הדרך, בזמן שאתה נהנה מהדרך. בזמן שאתה בטוב, איך לחיות נכון, באמת, בתוך העסק, כי בסוף אנחנו כאילו בעלי עסקים חיים פיק אל פיק כזה, קמתי בבוקר, סגרתי 4, אוקיי, מגניב כזה, ואז ירידה, ואז כזה לא מחר סגרתי 3, ואז כזה ירידה, ואז איך אני יכול להתנהל נכון בתוך העסק, בצורה כל שגם אני עם עצמי באמת אהיה יותר בטוב, וגם העסק שלי יצליח כתוצאה מזה. אז תראה, אני אגיד, שוב, אני חושב שכמה שהעסק שלך מצליח, זה לא באמת משנה,
וגם, יש לך כביכול שליטה על זה אם אתה רודף. אם אתה רודף אחרי התוצאה, אז אתה יכול כל החיים שלך, כל ה-14 שעות שאתה ער להקדיש לעסק, וכנראה שיהיה לך תוצאות מסוימות. אבל אם אתה משחרר את התוצאות, אם שחררנו את התוצאות, ואמרנו אנחנו רוצים פשוט לעבוד על עצמנו ושתוצאות יגיעו, אז אני חושב שהדבר העיקרי זה לעבוד על עצמך. הדבר העיקרי להבין שאתה זה העסק, אתה השורש של העסק, והעסק, השכר החודשי שלך, זה פשוט שיקוף של מי שאתה, זה שיקוף של השורש. כמה גבוה העץ מגיע, זה פשוט שיקוף של כמה עמוק השורש. אז אל תחפש כזה, למה העץ לא יותר גבוה? כזה, איך אני מגביה את העץ? לא, תחפש להעמיק את השורש. ואז אתה מבין שכזה, פשוט הסיטואציה החיצונית של החיים שלך, זה פשוט שיקוף של הסיטואציה הפנימית. זה גם משהו מאוד רוחני, אבל זה כזה, זה שיקוף של כמה אתה יכול להכיל, זה שיקוף של מי שאתה. אז לדעתי, אם אתה רוצה משהו אחד להתרכז בו ולעבוד עליו, זה על עצמך. והעסק יראה את זה, אבל אל תדאג מהעסק, כי ברגע שאתה דואג מהעסק, אתה שוב נכנס ללופ של להיות תלוי בתוצאות. אז ברגע שאתה עובד על עצמך, אז התוצאות המדויקות יגיעו. גם אם לא כמו של חבר שלך מהאינסטגרם, כזה יכול להיות שהבן אדם הזה הוא תותח מחירות מלידה, כל עוד החבר'ה כמו איזה גרי וי, שהם כזה מגיל 6 כזה, מוכרים תפוזים בשכונה ופשוט יזמים בנפשם, ועכשיו הוא כזה, הוא מיליארדר. אז יכול להיות שאתה לא הבן אדם הזה, ב-DNA שלך, יכול להיות שאתה כזה מטפל, וזה השיט שלך, יכול להיות שאתה רוצה להיות מדקר סיני, אני לא יודע. ברגע שאתה משחרר את התוצאה, ואתה אומר, אני הפרויקט של החיים שלי, ואני המרכז של החיים שלי, והעבודה הפנימית שלי זה העיקר, אז אתה באמת לא יכול להפסיד. ואז מידת ההצלחה שלך נהיית לא כל כך רלוונטית. זה יותר כזה, פשוט מידת העומק שאתה תגיע, וכמה עמוק שאתה תהיה מוכן להיכנס לתהליך הזה, וכמה אהבה שאתה תהיה מוכן למצוא בעצמך, וככל שאתה תמצא יותר אהבה בעצמך, אתה יותר תפיץ אותה החוצה, ונחש מה, ככל שאתה תפיץ יותר אהבה החוצה, אתה תיתן יותר ערך פשוט, ויותר כסף. ואז אתה תקבל, כי ככה העולם עובד, זה כזה החוק של ניוטון, כזה, כל כוח שאתה מפעיל, זה כוח שיחזור אליך, אז אם ניסיתם פעם בחיים שלכם באמת לתת ללא תנאים, אתם תראו שפשוט היקום מחזיר לכם דברים, אתם פשוט כזה, אתם מתחילים לקבל, זה פשוט עובד ככה. ואגב, זה גם משהו מאוד חשוב להיזהר פה בכל שהראש ובכל קורש מלכודות. אם אתה נותן, כי אתה אומר, טוב, אני אתן להומלס הזה, כדי שאחרי זה היקום יחזיר לי בעוד לידים, אז אתה בעצם אתה בעצם עושה שכר. כי אתה חושב שאם אתה תיתן, אז היקום יחזיר לך, אז אתה פתאום כזה, אתה שוב תלוי בתוצאה. אבל נתינה אמיתית שמגיעה מתוך זה שעשית את העבודה הפנימית ושאתה פשוט רוצה לתת, אתה רוצה להיות צינור של אהבה ושל שלווה ושל ערך בכל דרך מסוימת שאתה תרצה, תגרום לזה שאתה בסוף תקבל. אז זה מה שאני בזמן האחרון חוקר ומאמין שהוא העיקר גם להצלחה העסקית. זה פשוט שיקוף של העבודה הפנימית, ואז העבודה הפנימית, אם נתמקד בה, אז העבודה החיצונית פשוט תסדר את עצמה. יש ציטוט שאני מאוד אוהב שאומר, תהיה הגרסה המיטבית שלך, תכיר את עצמך, תעשה את הכי טוב שלך, תתחבר לעצמך, התוצאה תדאג לעצמה. תעזוב את התוצאה, היא תדאג לעצמה בהתאם לכישרון שלך, בהתאם למה שאלוהים רוצה שיהיה לך, בהתאם להכל. זה כזה, התוצאה תדאג לעצמה. אולי יהיה לך 100,000, אולי יהיה לך 500,000, אולי יהיה לך 40,000, וזה בסדר. והכל טוב. אז אני אסכם את זה, ותגיד לי אם אני אסכמתי נכון. אני אסכם את זה בדעתי פה ארבעה חוקים שלקחתי כרגע ממך, במפגש כאן. אחד, זה קודם כל, שחרר את התוצאה. זה כבסיס, אז אנחנו מסכימים? 100%. מעולה. 2, זה תשים יעד גבוה, בלי התוצאה. למה? זה לקחתי למקום של האתגר. כן, כי זה מתחבר ל3. למה? כי אם אני רוצה לעבוד על עצמי, וזה חשוב לציין את זה פה, כי אם אני רוצה לעבוד על עצמי, העבודה על עצמי תגיע רק בתוך מפגש עם המציאות. אז תשים יעד גבוה, מספר 2, כמו שג'ים רון אמר, תרצה להגיע למיליון, אבל בלי באמת לרצות להגיע למיליון, כדי לראות את הבאדם הזה, שמביא את המיליון. כי שם אתה תגיע למספר 3, שזה עבודה עם עצמך. בדרך לשם תפגוש עצמך, בכל מיני רבדים, שמה שיקרה כתוצאה מזה ב4, א', אתה תגיע באמת להיות הבאדם הזה שמחובר אותו לעצמו, ונותן יותר ערך לעולם, שהערך הזה בסוף יבוא בכסף. שכמה שאמרת, 500,000, 500,000, אבל אתה תשים כנראה מספיק. והדבר החמישי, שהוא בתוך התהליך חייב להיות, זה החופש המחשבתי הזה.
היכולת להיות בחופש מחשבתי, כדי גם בתוך המסע והטיפוס והעלייה, להיות במה שנקרא בשליטה. ואני רוצה לחבר רגע את 4 ו-5, להיות בחופש מחשבתי זה נגזרת של כמה אתה מחובר לעצמך. זאת אומרת, ככל שאתה יותר מחובר לעצמך, יש לך יותר ריבונות פנימית על איך להגיב למציאות, וגם אם המציאות תיתן לך כאפה, אתה תוכל לבחור איך להגיב, מה שאמרת עם אפרת, אירוע פרשנות רגש תגובה. ואני גם אגיד לכל מי שיש מטרות, שתנסו לבחון את מה שאני אומר בעצמכם, תשאלו את השאלות האלה בעצמכם, אבל אם אתם תשאלו את השאלות הממש עמוקות, אתם תגיעו לזה שהמטרה העילאית של החיים שלנו זה פשוט להתחבר לעצמנו. זה להתחבר לעצמנו לכמה שיותר לעומק, לכמה שיותר אחוז מהזמן, וזה כזה אולי אידיאל שבחיים לא נגיע אליו, כזה אי אפשר להיות 100% מחובר לעצמך 100% מהזמן, אבל זו המטרה הכי גדולה בחיים. וכשאתה מתרכז בזה, אז כל שאר הדברים החיצוניים דואגים לעצמם, כמו שאמרתי. אני חושב שזה כזה גם החיבור פה של 5 ו-4, כן, זה הכל מחובר. אחי, תודה רבה, היה פרק מעולה. תודה, אחי.